חשבתי שאני אלך למות. העברנו דירה לאנשים בחולון שהיה להם בתוך דירה אחת גם פסנתר קיר וגם פסנתר כנף וסלון ורסאצ'ה ופינת אוכל ורסאצ'ה, והורדנו כל הדברים האלה כבדים וגדולים דרך מדרגות, כי היה מעלית מאוד קטנה. במקום פריקה זה היה קומה 6 או 7 או 8, כבר לא זוכר האמת, וכל הדברים, אין גישה למנוף, יש עמודים בכניסה וכל הדברים כאלה. היינו צריכים לסחוב פסנתר כנף לקומה 8 ברגל, במדרגות. היינו 4 איש, בקושי סחבנו, בקושי הרמנו אותו לקומה 8. חשבתי שאני אלך למות. זה היה באוגוסט, גם ככה אין מה לנשום. ועם פסנתר, מתחת לפסנתר כנף זה בכלל משהו בלתי אפשרי.